איפה אני עובדת בבית שמש? תקשיבי, את לא רוצים לטוף? מה את אומרת? שנייה, אני לא מעניינת אם מתי את עוברת, אני מעניינת אם מתי את פה. מתי אני פה? אז ככה, אחרי דין ודברים עם כל הבנות, שאין מצב שהן הולכות למישהי אחרת, כמוני. אז פשוט הוחלט שאנחנו נבוא לכאן פעם בשבוע, ואז זה קצת ידרוש מכם כאילו לקבוע תור קצת מראש. שנייה, פעם בשבוע כאילו משתנה או שאת... פעם בשבוע לא. אני מאוד מקווה שזה יום קבוע, אלא אם כן יהיה לי יום הולדת. יום הולדת זה פעם בשבוע. וואי, יום הולדת פעם בשבוע. כן, כאילו, אלא אם כן יהיה לי איזה משהו. או משהו כזה. כן, נראה לי כזה יום בשבוע, ואם אני כאילו אקפוץ להורים שלי כזה, אז אני אעדכן בוואטסאפ. שנייה, דקה, תגידי דקה. עכשיו, איפה? בשדרות רמב"ן? אין לי עוד מקום. וואי, מלא לי כפרה עלייך. אמור להיות אצל ההורים שלי, אבל כאילו, את יודעת, זה נתון לשינוי כל רגע. הבית פה לא נראה בעברה. הבית לא נראה בעברה, כי אני אישה חרוצה. אז מה את עושה לתוך... אז אני פשוט עושה את זה כאילו, כן, מהיר כזה. לא יותר מדי עכשיו השתגעת.